לכולם. כמו שאמר איסם, באמת אם משהו לא מובן, אז תעצרו אותי ותעצרו אותי מהדיבור, אל תעצרו אותי במובן של מעצר, זה כבר יש לי ניסיון אחר. כדי שאפשר יהיה להבהיר את זה, אוקיי? מה שיותר קל לכם. כן, בסדר, גם אפשר. תבוא איתי לשמוע שם את ההמשך. טוב, אני רוצה להתחיל מכמה דברים שכתב מי שהיה מזכיר האינטרנציונל השלישי, הקומינטרן, גיאורגי דימיטרוב, שב-1935 הציג איזשהו ניתוח, מה שנקרא האנטומיה של הפשיזם, ובעצם עמד שם על כמה נקודות מאוד חשובות שאני רוצה להתחיל מהם ואז לחזור אחורה ולראות בעצם מאיפה צצו הדברים האלה, על מה מבסס בעצם דימיטרוב ועד כמה הוא צודק וגם עד כמה הוא לא מדייק פה ושם במאפיינים העיקריים של הפשיזם. הרעיון של הדיון הראשון אז שלנו כרגע הוא באמת להבין שני דברים מרכזיים. אחד, מה זה בכלל פשיזם? הדבר שני, כי אנחנו יודעים, אנחנו שומעים הרבה מאוד פעמים, אנחנו בעצמנו משתמשים בסיסמאות ובצדק, לפעמים, לפעמים גם לא. שהפשיזם לא יעבור, ושהמדינה, שמפלגות מסוימות מתנהגות, שממשלת ישראל בעצם מתנהגת בצורה פשיסטית. אבל אם אנחנו רוצים לדייק, וכמרקסיסטים, לניניסטים, חשוב שאנחנו נדייק, ונתייחס למציאות הזאת באופן אובייקטיבי, אז חשוב להבין באמת מה זה בכלל הפשיזם, זה דבר ראשון. דבר שני, תוך כדי הבנת הפשיזם, להבין גם את ההקשר ההיסטורי. מה שאני אנסה להראות פה, בזמן המאוד קצר שיש, וצריך גם לקחת בחשבון שהזמן לא לטובתנו, ובגלל זה אם אחר כך תהיינה שאלות ויותר, תהיה יותר אפשרות להרחיב, אני רק אשמח, באופן טבעי יש דברים שאני אצטרך קצת לקצר, אני אגיד לכם, אני עברתי קורס שלם באוניברסיטה על הפשיזם, שזה היה ביחד משהו כמו 20 שעות, אז את כל זה אני אנסה לצמצם, אתם יודעים, ל-40 דקות, אז זה במובן מאליו שזה יהיה באופן טבעי קצת יותר שטחי, אבל אני אשמח אם תהיינה שאלות. בכל אופן, אני אנסה גם להסביר את ההקשר ההיסטורי, ובעיקר להראות את הבסיס המטריאליסטי של צמיחת הפשיזם, ואפילו לחבר את זה לכמה דברים שאפשר לראות, אפילו בדברים שמרקס כתב הרבה שנים לפני שהפשיזם נולד. בלי להשתמש כמובן במושג עצמו, אבל אנחנו נראה שאצל מרקס עצמו יש כלים שבאמצעותם אפשר להבין את צמיחת הפשיזם. אבל קודם כל, כפי שאמרתי, כמה דברים שאמר דימיטרוב, שבאמת אחד מהאנשים החשובים ביותר בהיסטוריה המרקסיסטית-לניניסטית, מזכ"ל הקומינטרן, כפי שאמרתי, שב-1935, כאשר למעשה אירופה מתחילה להיות רובה ככולה פשיסטית, אם אנחנו חושבים 1935, באיטליה הפשיסטים שולטים כבר 13 שנה, בגרמניה הנאצים שולטים כבר שנתיים, זה שנה לפני תחילת מלחמת האזרחים בספרד, וששלוש שנים לאחר מכן הפשיסטים של פרנקו משתלטים, פשיזם בצרפת קיים כבר הרבה שנים לפני זה, גם אם לא בשלטון, באנגליה יש מפלגה פשיסטית, וזה לא מקרה שבאמצע שנות ה-30 דימיטרוב מדבר על הנושא הזה בפני חברים של הקומינטר, וכמה נקודות שאני רוצה לעמוד עליהן. דבר ראשון, הוא אומר שהפשיזם צריך להבין אותו כאידיאולוגיה וכפרקטיקה של ההון הגדול. זאת אומרת, מי שמעוניין בפשיזם ובעצם דוחף אותו קדימה זה אלה שיש להם אינטרס מעמדי לעשות את זה, בראש ובראשונה בעלי ההון הגדול. ולמה יש להם אינטרס? משום שכאשר יש משבר בקפיטליזם, שהמשבר הזה הוא לא רק כלכלי-חברתי, אלא גם הופך למשבר פוליטי, מה האינטרס בעצם של בעלי ההון? להמשיך לשלוט, להמשיך לקבוע את סדר היום. כשהם לא מצליחים לעשות את זה, נקרא לזה באמצעים, בדרך יפה, כלומר באמצעים של הדמוקרטיה הבורגנית, הם יפנו לדרך לא יפה. ואחת מהדרכים הלא יפות, זה כמו שדמיטרו בעצמו אומר, זה משטר של טרור. ומשטר הטרור הוא משטר פשיסטי בהקשר הזה. כלומר, במילים אחרות, כאשר ההון הגדול לא מצליח לשלוט ולקבל את מה שהוא רוצה באמצעים של הדמוקרטיה הבורגנית ובאמצעים אחרים, הוא יפנה לכוח, לכפייה, לטרור, למשטר של כפייה וטרור, הוא המשטר הפשיסטי. האינטרס של בעלי ההון ברור.
אבל דימיטרוב גם מתייחס לשתי נקודות נוספות שהן לא פחות חשובות, ולא תמיד נותנים עליהם את הדעת דווקא כשאנחנו בתור קומוניסטים מנתחים את התופעה. למה יש אינטרס לבעלי ההון במשטר פשיסטי בזמן של משבר, זה די ברור. אפילו לא דורש יותר מדי להרחיב. השאלה היא, מדוע ההמונים ילכו אחרי זה? וצריך לזכור קודם כל, לפני שאנחנו מסבירים אפילו מה זה פשיזם, הפשיזם היא תנועה ואידיאולוגיה פוליטית המונית. זאת אומרת, להבדיל מרעיונות ותנועות ליברליות, שמרניות, שמרניות קלאסיות נקרא לזה, שדווקא מנסות בדרך כלל להשאיר את ההמונים בצד, הפשיזם הוא תנועה של ההמונים. בלי המונים אין פשיזם. בגלל זה גם הפשיזם הוא תנועה מודרנית. הוא תנועה שמתחילה לצמוח כאשר ההמונים נכנסים לפוליטיקה. ולפיכך השאלה המרכזית היא למה שההמונים ילכו אחרי הפשיזם? הרי ברור לגמרי שהפשיזם מנוגד לאינטרס של ההמון, בעיקר של ההמון העמל, של מעמד הפועלים. אבל כמו שאומר דימיטרוב, היבט נוסף של הפשיזם הוא מתבסס ונובע ממה? מהייאוש של המעמדות הנמוכים או המוחלשים או הנשלטים או המנוצלים. הייאוש של המעמדות המנוצלים ושל המעמד הזעיר בורגני, אומר דימיטרוב, גורם להם ללכת שבי, כלומר להאמין לדמגוגיה של הפשיזם. וזה חשוב מאוד להבין שדימיטרוב מתייחס להיבט הזה. הוא לא פוסח עליו, הוא רואה אותו, והוא אומר, אני קצת אכניס פה אולי היבט אחר, של מרקסיסט יותר מאוחר, בן זמננו, בשם פרי אנדרסון. פרי אנדרסון הוא מרקסיסט בן זמננו, חי היום, מרקסיסט אנגלי, טבע מושג שהוא קורא לו פיצוי פסיכולוגי. הוא מנתח ספציפית מאבק מעמדי דווקא בכלל בדרום ארצות הברית. והוא, מה זה פיצוי פסיכולוגי? כאשר ההמונים, בעיקר המנוצלים, למעשה נשלחים מחוץ לשיח הפוליטי, סובלים מהדרה, אומר פרי אנדרסון, מה שגורם להם, או מה שמרחיק אותם ממאבק עממי, ממאבק מעמדי, זה אותו פיצוי פסיכולוגי, כלומר מציעים להם תחושה כוזבת, תודעה כוזבת, תחושה כוזבת של שייכות, שייכות למה? לאומה, ללאום, על ידי יצירת תודעה כוזבת שכולם בעצם שייכים לאומה, נוצרת גם תודעה כוזבת של סולידריות, של סולידריות, של אחדות, וזה טוען פרי אנדרסון וגם דימיטרוב בצורה אחרת, כ-50 שנה לפני זה, טוען, שניהם טוענים, שניהם כמרקסיסטים, לניניסטים טוענים, שהייאוש של המעמדות המנוצלים ושל הזעיר בורגנות, התחושה שהם מחוץ למשחק הפוליטי, גורם להם ללכת לפעמים, או לעתים קרובות אפילו, אחרי הדמגוגיה של הפשיזם שמציע להם במרכאות סוג של בית, סוג של תחושה של סולידריות, של קרבה, של שייכות. אז זה דבר שחשוב גם כן לתת עליו את הדעת. ונקודה שלישית נוספת שמעלה דימיטרוב, הוא מתייחס ספציפית לצעירים. והוא אומר, דווקא הצעירים יש להם צורך בפעילות מיליטנטית. יש פה ניתוח שהוא מרקסיסטי, אבל גם במידה רבה הייתי קורא לו פסיכולוגי. מה שטוען דימיטרוב זה שצעירים בדרך כלל יש בהם, איך נגיד את זה, קוצים, אתם יודעים איפה, אוקיי? יש לצעירים, טוען דימיטרוב, איזשהו רצון להתפוצץ, נקרא לזה כך. מחפשים את האקשן. הוא אומר, הפשיזם מציע להם את זה. הוא מציע להם את האקשן הזה, הוא מציע להם את הדרך, את להיות מיליטנטי. לא רוצים, אם אתם רוצים, את העצבים, או את התסכול, כמו שחלקכם אולי מרגיש בתור צעירים, אני כבר עברתי את הצעירות, אבל עדיין לא את הקוצים. עכשיו, צריך גם להבין, הרי יש כל מיני הצעות, נקרא לזה, של מיליטנטיות, אם אני מדבר ספציפית כרגע על צעירים. אנחנו יודעים את זה כמרקסיסטים, לניניים,
גם המרקסיזם-לניניזם הוא כמובן בראש הראשונה מהפכני, הוא מיליטנטי. למה דווקא הפשיזם הפך בזמן מסוים ובנסיבות מסוימות הופך לכוח יותר אטרקטיבי, יותר מושך, כמו שאותו אנדי מיטרוב, שמושך צעירים למיליטנטיות דווקא של הפשיזם ולא של המרקסיזם-לניניזם? למה? ממה זה יכול לקרות? תכף אנחנו מתייחס לזה, אבל דימיטרוב שם לזה לב, וזה דבר מאוד מאוד חשוב. עכשיו, כל הדברים האלה שאומרים דימיטרוב, אנחנו צריכים להכיר את ההיסטוריה שלהם ואיך הם צמחו, ואז גם לחבר את זה למה בדיוק האידיאולוגיה הפשיסטית אומרת. אז דבר ראשון, צריך לדעת, הפשיזם כתנועה פוליטית שהלכה והשתלטה על אירופה, התחיל לצבור את העוצמה שלו אחרי מלחמת העולם הראשונה. אין שלטון או משטר, אין משטר פשיסטי לפני 1922, אם נדייק, אין משטר פשיסטי. יש תנועות פשיסטיות, אבל גם הן מתחילות לצבור עוצמה, כוח, רק אחרי מלחמת העולם הראשונה, כלומר, 1900, תוך כדי מלחמת העולם הראשונה, ובעיקר לאחריה, 1917-18, מתחילות לצבור עוצמה פוליטית עד כדי השתלטות על חלקים שלמים של אירופה. ואני אתייחס לזה אחר כך. אבל הרעיון הפשיסטי, האידיאולוגיה הפשיסטית, מתחילה לצמוח כבר בסוף המאה ה-19. כלומר, 20-30 שנה לפני שהפשיזם הופך לתנועה פוליטית המונית באירופה, הוא קודם כל מתחיל כרעיון, אבל רעיון שצריך להכווין את ההקשר המטריאליסטי שלו. למה צומח הפשיזם בשנות ה-80-90 של המאה ה-19? ולמה הוא צומח דווקא במקומות, בעיקר במקומות כמו צרפת? צרפת זה בעצם שם נולד הפשיזם, בצרפת. לא בגרמניה, לא באיטליה, גם שם כמובן התחיל להתחזק. אבל הוא נולד כרעיון קודם כל בצרפת. ואנחנו צריכים להבין מדוע הוא בכלל צמח בתקופה הזאת, מדוע הוא צמח דווקא בצרפת, אם כי גם במקומות אחרים. ואני רוצה כאן לצטט קצת ממרקס. מרקס כותב בשני טקסטים שאני רוצה להתייחס. טקסט אחד, שכולכם מכירים מהמניפסט הקומוניסטי, הטקסט השני מהגרונדריסה, שזה חיבור של מרקס שנכתב בסוף שנות ה-50 של המאה ה-19, ואני אתייחס למשהו מאוד קצר משם, ובזה אני רוצה להסביר דרך באמצעות הכלים שאנחנו מקבלים ממרקס, איך אפשר לנתח את צמיחת הרעיון הפשיסטי, אוקיי? מרקס כותב כך במניפסט הקומוניסטי, ואני כמובן אדלג, אני כמה ציטוטים קצרים, אל תדאגו, לא מתכונן לצטט מכל המניפסט. הוא כותב כך, הבורגנות נתקה בלי רחם את כל הקשרים הפאודליים הרב-גוניים שקשרו את האדם לאדוניו הטבעיים ולא הניחה שום קשר בין אדם לחברו זולת האינטרס העירום, זולת תשלום המזומנים נעדר הרגש את חרדת הקודש של דבקות המסתורין של ההתלהבות האבירית וכן הלאה טבעה, כלומר, הטביעה הבורגנות, במים הקרים של החשבון האנוכי. את הכבוד האישי המירה בערך החליפים. מה אומר פה בעצם מרקס? וזה צריכים לזכור שאנחנו כמרקסיסטים לניניים, צריכים לזכור שאנחנו צריכים להבין את זה באופן דיאלקטי. מרקס אומר, בבורגנות ובקפיטליזם יש את הצד החיובי מצד אחד. שאחדות ניגודית, מצד אחד את הצד החיובי זה הורס בעצם את כל המגבלות הישנות, העתיקות, המסורתיות, המפגרות אפילו קורא לזה לפעמים, מרקס עצמו, מצד אחד זה מוביל את האדם להתקדמות, מצד שני זה הופך את האדם למבודד, כלומר אין יותר קשר טבעי לקהילה כמו שהיה בעבר, קהילה מסורתית או קהילה של שבט, הקפיטליזם והבורגנות עושים את זה. האדם הופך להיות מנוכר תודעתית. הוא מודע לזה, הוא עומד לבד מול המציאות. זה דבר אחד שהבורגנות והקפיטליזם עושים. האדם הופך להיות מבודד, מסכן תקראו לזה. אין לו קהילה קרובה. הוא לא קרובר לכלום. הכל זה חשבון של תן וקח. הכל הופך להיות עניין של תועלת.
גם השייכות לחברה זה עניין של תועלת, אין את הקשר העמוק, הרגשי, הלא רציונלי. אין, נעלם. אפילו במשפחה מחוסלת, הוא ממשיך וכותב, הבורגנות קראה מעל יחסי המשפחה את הצעיף הרגשי הלבבי אשר להם והעמידה אותם על יחסי ממון צרופים. אפילו המשפחה, אומר מרקס, אומרים בעצם מרקס ואנגלס, הופכת להיות שיקול של אינטרס. אין יותר שום דבר שמחבר את האדם לזולתו. בקיצר, חיים מחורבנים, אוקיי? ואני ממשיך. ההפיכה המתמדת של הייצור, ההתערערות הבלתי פוסקת של כל הנסיבות החברתיות, אי הביטחון המתמיד, והתנועה המתמדת, מבחינים בין תקופת הבורגנות לתקופות הקודמות. כל היחסים היציבים שהעלו חלודה, מתפוררים, וככל שנולדו מקרוב מתיישנים, וכן הלאה, כל הקדוש נעשה חולין, בני אדם נאלצים לבסוף לראות את מצבם בחברה, וכן הלאה, לא משנה כרגע. כלומר, מה שאומר פה, הם אומרים פה מרקס ואנגלס, אחד מהמאפיינים של הקפיטליזם, של השליטה הבורגנית, זה חוסר ביטחון וחוסר ודאות. אתה לא יודע מה יהיה מחר, אתה לא יודע מה יהיה עוד דקה. הבורגנות מעצם טבעה, והקפיטליזם מעצם טבעו, כל הזמן הופכים, כל הזמן משנים. אנחנו נמצאים בפעם ראשונה בהיסטוריה, תקראו לזה, בריצה היסטרית של שינויים. אתה לא מספיק להתרגל לשינוי, כבר יש לך שינוי חדש. אנחנו מכירים את זה מימינו. אם היה מרקס עכשיו, חייץ, זה לא יודע. בוודאי, בוודאי, אבל הוא גם חזה את זה במידה רבה. הוא אמר, זו תופעה שתגבר. וכמובן, גם חלק מהעניין הזה, זה שיש מה שמרקס מכנה התרוששות. התרוששות, מה שהיום מכנים אפילו קריסה של מעמד הביניים, זה פה כבר. והוא כותב כך, הם כותבים כך, שכבות הביניים הנחותות שהיו קיימות עד כאן, בעלי התעשייה הזעירים, הסוחרים וכן הלאה, בעלי המלאכה והעיקרים, כל המעמדות האלה יורדים לשפל מדרגת הפרולטריון. זאת אומרת, יש אי ודאות, חוסר ביטחון, וגם מים? אי ודאות, חוסר ביטחון, שינויים שלא מספיקים להתרגל אליהם, כל המסגרות החברתיות שהיו רגילים אליהם, שנתנו תחושה של שייכות, הכל נעלם. הולך. וזה יוצר משבר. עכשיו, התקופה שאנחנו מדברים עליה, תשימו לב, עשיתי פה, הוצאתי פה רשימה חלקית של שינויים שהתרחשו בין 1870 ל-1914. מה זה 44 שנים בהיסטוריה? כלום. אם היינו מסרטטים פה מהקיר אל הקיר הזה, אומרים, זה כל ההיסטוריה האנושית, 40 שנה היינו צריכים בשביל זה מיקרוסקופ. זה כלום. ב-40 שנה האלה, תשימו לב, רשימה חלקית מה היה, אוקיי? תומאס אדיסון ממציא את הפונוגרף, הנורה החשמלית, ב-1882 ממציאים את המכונת הירייה האוטומטית, הסיב הסינתטי הראשון, 1883, טורבינת הקיטור, 1884, נייר הצילום המצופה, 1885, המנוע החשמלי של טסלה ומצלמת התיבה של קודק, הצמיג הממולא אוויר של דנלופ, כל זה 1888, אבק השריפה קורדית 1889, מנוע דיזל 1892, המכונית של פורד 1893, הסינמטוגרף ותקליט הגרמופון 1894, ב-1895 מגלים את קרני הרנטגן, הרדיום, הקלטה מגנטית ראשונה, שידור קול ראשון באמצעות אלחוט, הטיסה הראשונה של האחים רייט 1903, תורת היחסות אחר כך וכן הלאה, כלומר רק רשימה חלקית, כל זה במעט מאות שנים רק מוכיח את מה שמרקס אומר, שינויים שאתה לא מצליח אפילו להבין אותם. אם אנחנו חושבים על השינויים היום, שהם מהירים, זה, דרך אגב, זה כלום לעומת אז. זה כלום לעומת אז, כי השינויים היום, כמה שהם מהירים, אתם יודעים, היום יש לנו את גלקסי 4, מחר כבר גלקסי 8, זה נראה כאילו איזה יופי, איזה שינוי, אבל אם הכל מבוסס על שינויים של אז, השינויים אז הם הרבה יותר משמעותיים. כלומר, בדיוק כמו שמרקס ואנגלס כותבים במניפסט, הכל בעצם מתפורר לפני שמצליח להתאחד. עכשיו, באותו חיבור שהזכרתי שנקרא הגרונדריסט, אני לא חושב שיש לזה, לשם הזה, תרגום לעברית, כלומר, ככה גם בעברית מכנים את זה, חיבור שמרקס כתב ב-1859,
הוא כותב במשפט אחד שם, בתוך החיבור הענק הזה, הוא כותב, כאילו בהמשך למה שעכשיו אמרנו, שלאור כל השינויים האלה, בני אדם מחפשים עוגן. בני אדם מחפשים, אני כמעט מצטט את מרקס, בני אדם מחפשים קהילות מהסוג המסורתי כדי להרגיש איזושהי שייכות, כדי להרגיש שיש להם משהו. כלומר, אנחנו כבר יכולים, ההצגה מאוד מאוד קצרה הזאת, להבין שיש פה איזשהו צורך אנושי באיזושהי יציבות, באיזשהו ביטחון. עכשיו, מי בא ומבטיח את זה? כמובן שמצד אחד המרקסיסטים מציעים ניתוח, ואני מדגיש ניתוח רציונלי, כלומר ניתוח שחושב, ניתוח שמבוסס על כלים מדעיים, מציג איזשהו ניתוח כדי גם להתמודד בין השאר עם הבעיות שכרגע הזכרנו. עכשיו, מה שקורה אבל באותה תקופה, ואני מדבר שוב על שנות ה-80-90 של המאה ה-19, בעיקר בצרפת, פתאום כמה אנשים שהבולט שבהם הוא אדם בשם ז'ורז' סורל, אינטלקטואל צרפתי, שהיה בשמאל. הוא היה מהפכן מרקסיסטי. הוא מגיע למסקנה, תשימו למה קורה לפעמים למי שמחליט שהוא, מי שהיה מרקסיסט ומחליט שהוא כבר לא רוצה להיות כזה, הוא מחליט שבעצם המרקסיזם לא יכול לעורר מהפכה. המרקסיזם לא יכול לשנות, כי המרקסיזם יותר מדי רציונלי. מה צריך במקום זה? והוא מושפע גם כן שינויים של אותו זמן, בעיקר פסיכולוגיה חברתית, לא ניכנס לזה עכשיו. הוא בא ואומר, הדרך היחידה לגייס את ההמונים לפעולה, זה לא על ידי פנייה אל השכל, אלא פנייה למה? לרגש. כלומר, מה שסורל אומר, והוא כאן נשאר על פסיכולוג חברתי בשם גוסטב לבון, פסיכולוג חברתי, אבי הפסיכולוגיה החברתית בעצם, וסורל בא ואומר, לא תהיה מהפכה מרקסיסטית. קודם כל, כמו שאנחנו רואים, המרקסיזם הוא יותר מדי מדעי, הוא פונה לשכל. אי אפשר לגייס את ההמונים על בסיס של השכל, כי ההמונים הם כמו עדר, אומר סורל בהמשך ללבון. ההמונים הם בורים, אפשר להפעיל אותם כמו עדר, אי אפשר לגייס אותם לפנייה לשכל, צריך לפנות רק לרגש. איך פונים לרגש? על ידי מה שמכנה סורל, מיתוס מגייס. מה זה מיתוס מגייס? בעיקר מציגים איזשהו דימוי, איזושהי תמונה, משהו שאתה לא צריך לחשוב עליו, משהו שפונה לרגש שלך, ואתה הולך כמו, באמת כמו עדר, כמו עיוור אחרי, אחרי הסמל הזה, או אחרי הדימוי הזה. סורל זכה אומר יותר מזה, הוא אומר לא רק שאי אפשר לגייס את ההמונים, סליחה רגע, על בסיס של פנייה לשכל, משום שההמון אין לו שכל, אלא הוא כמו עדר של, אני יודע מה, של זברות או משהו כזה, פשוט רק רגש ורק אינסטינקט. זה יותר מרגש, זה אינסטינקט. אני אתן לכם תכף דוגמה שכאילו מוכיחה את זה, כאילו. אומר סורל יותר מזה, המרקסיזם לא יצליח, לא רק בגלל שהוא פונה לשכל, אלא משום שהוא גם למי פונה, מי אמור לעשות את המהפכה על פי המרקסיזם? אמין. הפרולטריון. אומר סורל, הפרולטריון לא יעשה מהפכה. הוא לא כוח מהפכני. הוא כוח האקציונרי, הוא חלק מההמון שאפשר לגייס אותו על בסיס רגשי, אין מה לצפות בשום דבר מהפרולטריון, ובעצם מי מחליף אותו? את מי מציע סורל ואחרים שיחליפו את ההמונים שבאים מקרב המעמד המנוצל ביותר, הפרולטריון? האומה. כלומר, הפשיזם מתחיל בעצם מחיבור בין הרעיון הלאומי, אבל הלאומי, תכף אנחנו נראה, זה לא כל לאומיות כמובן היא פשיסטית, אבל מתוך ראיית האומה, תכף אנחנו נראה איך, בצורה מאוד מסוימת, חיבור שלה לרעיון מהפכני, אבל לא מהפכני ריאקציוני. לא מהפכני מרקסיסטי, לא מהפכני לטובת חיסול הניצול והמעמדי, אלא להפך. אנחנו תכף נראה כשנתאר את הפשיזם, שהפשיזם רוצה להמשיך את הניצול המעמדי. לא לחסל אותו, נהפוך הוא. עכשיו, כל זה מתחיל להיוולד כרעיון
באותם שנים שהזכרתי סוף המאה ה-19. ובואו נראה באמת כמה רעיונות בסיסיים שכבר מתחילים לצוץ אז, ואת זה אני אחבר אחר כך גם להשפעה של מלחמת העולם הראשונה, שבעצם יוצרת כבר את התנועה הפוליטית של הפשיזם עד כדי כך שגם שהוא אפילו מנצח במקומות רבים, כמו שאנחנו יודעים, וכמעט כובש חלקים שלמים מאירופה. אז קודם כל, הדבר הראשון ראינו הרגע שאצל סורל, הגיוס של ההמונים צריך לעשות על ידי פנייה לרגש, על ידי מיתוס. מה המיתוס שסורל, אני מדלג פה על כמה שלבים שהוא עצמו עבר, כי זה פחות חשוב, גם אין לנו זמן, אבל מה בסופו של דבר אותו מיתוס מגייס שסורל מציג? מה שמכנה מיתוס האלימות ומיתוס האומה. זאת אומרת, סורל לוקח את האלימות והופך אותה לא לאמצעי אלא למטרה. כלומר, האלימות בפשיזם, האלימות, הבריונות, הטרור בפשיזם, הוא לא אמצעי להשגת מטרה כלשהי, הוא הופך למטרה בעצמה. למה? כי האלימות, כפי שאנחנו נראה, יוצרת מה? יוצרת אחדות. היא גורמת לאנשים להתאחד וללכת ביחד. ולמה זה עוד מתחבר? לתפיסה הלאומנית של הפשיזם. מה זאת אומרת בהקשר הזה? הפשיזם תופס את האומה כגוף אורגני. אני לא יודע אם צריך לתרגם את זה איכשהו, גוף אורגני? אורגני, אורגני. ג'סם אורגני. ג'סם אורגני. בוני אורגני. כלומר, הפשיזם טוען, האומה זה לא, היא לא מורכבת מיחידים, בטח לא ממעמדות. האומה היא כמו גוף חי, גוף אורגני חי, שמה הערך העליון שנובע מזה? שהגוף הזה צריך להמשיך לחיות. כלומר, מה שנאמר כבר בשלבים האלה של סורל והופך להיות חלק מרכזי בפשיזם, זה שהאומה נתפסת כשלם, שאסור לפגוע בו, והוא עליון על כל דבר. הוא עליון על הזכויות של היחיד, הוא עליון על האינטרסים של המעמד, הוא הופך לערך עליון, האומה כגוף חי, כגוף אורגני שלם, הופכת להיות הערך העליון שבשמו ולמענו מותר וצריך להקריב כל דבר. זה דבר בסיסי ביותר בפשיזם, ראיית האומה כגוף אורגני. עכשיו, יותר מזה, מישהו מכיר פה את תורת האבולוציה של דרווין? כן. אוקיי? בתורת האבולוציה של דרווין, אני אגיד את זה בשתי מילים, וכמובן אני גם אפשט את זה בלית ברירה. אבל הם השתמשו בברירה. נכון. אבל תורת האבולוציה של דרווין, אחד מהדברים, מה שנקרא ברירה טבעית, אחד מהדברים שדרווין אומר, זה שבעלי חיים מסוימים, או יותר נכון מינים של בעלי חיים, שורדים ונשמרים על פי המידת התאמה שלהם או ההסתגלות שלהם לסביבה, אוקיי? צריך לזכור שזה לא עניין של הישרדות החזק, כמו שהרבה פעמים אומרים, זה לא נכון, אלא זה הישרדות המתאימים, נקרא לזה, המסתגלים. בפשיזם עושים עיוות של הרעיון הזה, ומה באים ואומרים? שבעצם העולם מורכב, כמו שאנחנו מכירים כמרקסיסטים, אנחנו יודעים שההיסטוריה האנושית מורכבת ממלחמת מעמדות. אבל הפשיזם טוען שההיסטוריה מורכבת ממלחמת אומות. זאת אומרת, אחד מהדברים הבסיסיים בפשיזם זה שהאומות כגופים אורגניים נאבקות כל הזמן אחת בשנייה. זה כאילו דרך הטבע. בגלל זה זה נשען ומושפע בצורה מעוותת מרעיון הברירה הטבעית של דרווין. אבל אם זה באמת כך טוען הפשיזם, מה קורה לאומה שהיא לא מאוחדת? היא לא תצליח במלחמת הישרדות, היא לא תשרוד. ולפיכך, אחדות האומה כערך עליון הופכת להיות מאוד מאוד משמעותית בפשיזם, הדבר הבסיסי ביותר, לא רק בגלל שהאומה נתפסת כגוף אורגני, אלא משום שהיא נתפסת ככזו שהיא נמצאת במאבק נצחי עם אומות אחרות. ואם היא לא תצליח במאבק הזה, היא לא תשרוד, היא תתנוון, היא תיעלם. וזה דורש אחדות מוחלטת של האומה. וכמו שאמרתי קודם,
האחדות הזאת צריכה לגבור על כל המאבקים בתוך האומה. אין יותר מקום למלחמת מעמדות, אין יותר מקום לזכויות הפרט, אין יותר מקום לוויכוחים, לאי הסכמות. כל הדברים האלה מחלישים את האומה, אומר הפשיזם, ולפיכך צריך לבטל אותה. כלומר, הפשיזם הוא קודם כל מתנגד, תשימו לב, הוא מתנגד קודם כל לדמוקרטיה. למה הוא מתנגד לדמוקרטיה? משום שהדמוקרטיה היא נשענת על פלורליזם, על ריבוי של דעות ואינטרסים שמתווכחים, מתמודדים. הפשיזם אומר לא. אם תהיה כזאת התמודדות, מה יקרה לאומה? תחלש, לא תוכל להתמודד באותה מלחמת אומות כפי שהפשיזם מתאר את זה. היא לא תשרוד. באותה מידה הפשיזם שולל את הליברליזם. ומה הוא טוען? הליברליזם מדבר על זכויות הפרט. הוא מדבר על חומרנות. הליברליזם קשור עם הקפיטליזם. כפי שכמובן הקפיטליזם המאורגני שכביכול, אני מדגיש כביכול, הפשיזם לא מקבל, אנחנו נראה אחר כך שזה לא מדויק, כמובן. אבל אם הליברליזם מקדש את התחרות הכלכלית ומקדש את זכויות הפרט, זה מחליש את האומה גם. אז גם נגד הליברליזם וזכויות הפרט. ומעל הכל כמובן הפשיזם שולל את המרקסיזם. ואת הסוציאליזם, לא רק המרקסיסטי, בכלל. מדוע? ובעיקר את המרקסיזם, כי המרקסיזם נותן עדיפות למאבק המעמדי. המרקסיזם מנתח את העולם, את המציאות, כמאבק בין מעמדות ולא בין אומות. חוצה אומות. נכון? המרקסיזם נותן עדיפות למאבק הפרולטרי נגד מנצליו. איך כותבים מרקס ואנגלס במניפסט? כל פרולטריון צריך קודם כל לסגור חשבון עם הבורגנות שלו. זה אין דבר יותר גרוע מבחינת הפשיזם, זה מפצל את האומה. כך שהיסטורית, את מי הפשיזם מחסל קודם כל כשהוא צובר כוח? קודם כל הוא מחסל את הקומוניסטים ואת האיגודים המקצועיים. היסטורית, בכל מקום שאתם מסתכלים עליו. לפני כל קבוצה אחרת, קודם כל הפשיזם מחסל פיזית בדרך כלל את הקומוניסטים ואת האיגודים המקצועיים, ולא במקרה. כך שזה מה שהפשיזם שולל. וכפי שראינו, במקום זה הוא מציג את הדמות הזאת של האומה המאוחדת. אחדות לאומית היא ערך עליון בפשיזם. עד כאן אנחנו נראות, זה כבר, אלה הן כבר תופעות שאנחנו יכולים לראות אותן בסוף המאה ה-19. היבט נוסף שחשוב להזכיר אותו פה, זה מה שנקרא פולחן המנהיג. בפשיזם יש תפקיד מרכזי למנהיג שנתפס כעליון, מה שנקרא מורם מעם. אנחנו יכולים לראות את זה כשמדברים על הפשיזם האיטלקי, הדוצ'ה. הדוצ'ה זה מוסוליני. בספרד זה הקאודיליו, בגרמניה זה הפירר, וכן הלאה וכן הלאה. יש תפקיד ייחודי למנהיג שנתפס כאדם מיוחד במינו, ומה התפקיד שלו? מה כל כך חשוב בייחודיות שלו בתפיסה הפשיסטית? היכולת שלו לגייס. הרי מה הסברנו קודם? שהפשיזם, הגיוס של ההמונים, בעיקר בתקופות של משבר וייאוש, כמו שהסברנו קודם, התפקיד של, על פי הפשיזם, הגיוס של ההמונים צריך לעשות לא על ידי פנייה לשכל, אלא על ידי פנייה לרגש. כשיש אדם שאפשר להצביע עליו שאפשר להצביע עליו כעליון, אפשר, יש, ומה זה בא לידי ביטוי? והיכולת שלו לגייס יותר. אז הפולחן של המנהיג הוא חלק מאוד מאוד מרכזי בפשיזם כבר בסוף המאה ה-19. מי שמזיל במאה ה-19? אחד מהם, כן. עכשיו, אני קופץ, מאחר ואין לי הרבה זמן, כאן כבר רמזו לי, מה ההשפעות של מלחמת העולם הראשונה? מלחמת העולם הראשונה, וכפי שחלקכם בוודאי יודע, זה בא לידי ביטוי בוויכוחים שהיו באינטרנציונל השני. במלחמת העולם הראשונה, מיד כשהיא התחילה וככל שהיא התקדמה, ובוודאי לאחר שהיא הסתיימה, השפיעה על אנשים שכבר היו מזוהים עם גורמים פשיסטים למיניהם, אבל גם על אחרים,
אני רוצה להזכיר לכולם שמוסוליני במלחמת העולם הראשונה היה פציפיסט. הוא סירב להילחם. ואחר כך הפך להיות, כמובן, כמו שאנחנו יודעים, מנהיג פשיסטי מוביל. אבל שתי השלכות מרכזיות היו למלחמת העולם הראשונה, שהתחברו למה שאמרנו קודם, ויצרו את הפשיזם, נקרא לזה, המלא. דבר ראשון, לפשיסטים למיניהם התגלה כוחה של המדינה. המדינה, אני אומר, צריך להדגיש, המדינה לא הייתה קיימת כל ההיסטוריה. המדינה זה יצור יחסית מודרני. יש ויכוח אם המדינה נוצרה עם המהפכה הצרפתית, או 100 שנים לפני זה, בדרך כלל לא יגידו מעבר. יש כאלה שמדברים על הסכמים שהיו עוד במאה ה-17, לא משנה. מדינה זה דבר מודרני, ביסודו של דבר. ואחרי מלחמת העולם הראשונה, בפעם הראשונה בעצם רואים את המדינה כבעלת כוח עצום בגיוס. גיוס גם למלחמה. הרי מה היה מלחמת העולם הראשונה? המדינות השונות, גם חלקן לא ממש היו מדינות אלא אימפריות, הצליחו בעצם לגייס המונים. הצליחו לגייס אותם למלחמה שהנלחמים לא ידעו על מה היא בכלל. ורובם ככולם הלכו למלחמה, אפילו יש האומרים בססון ושמחה. בטח מזכיר לכם משהו מהזמן האחרון. עכשיו, האימפריה שלנו. כן, האימפריה המקומית. הפשיסטים שמים לזה לב, ורואים שלמדינה יש כוח מגייס, בדיוק מה שאנחנו דיברנו קודם, הגיוס שפונה לרגש. כלומר, המדינה הופכת לכלי שמבטא ומשמש את האומה. כלומר, הפשיזם משתמש במדינה לאחר מלחמת העולם הראשונה ככלי מרכזי בגיוסה של האומה על בסיס רגשי. זה דבר אחד. דבר שני שנובע ממלחמת העולם הראשונה זה ההתייחסות למלחמה. מה אמרנו קודם? סורל עוד בשנות ה-80 של המאה ה-19 כותב על מיתוס האלימות, איך האלימות יכולה לגייס את ההמונים על בסיס רגשי, בעיקר את אותם צעירים שדימיטרוב דיבר עליהם שהזכרנו. ופתאום יש מלחמת העולם, ורואים באמת התגייסות המונית, והפשיזם אומר, רגע, בואו נשתמש במלחמה ככלי שיוצר את האחדות שאנחנו מעוניינים בה. הרי מה אמרנו שפשיזם מלכתחילה רואה באומה ובאחדותה ערכים עליונים? פתאום הוא רואה מלחמה ואומר, בואו נשתמש במלחמה כאותו מיתוס מגייס. והמלחמה הופכת להיות לא רק אמצעי, אלא ערך יסודי. לא סתם אלימות, במרכאות, אלא המלחמה עצמה, שדה הקרב, הופכים להיות מטרות וערכים מרכזיים בפשיזם. הפשיזם מהלל את המלחמה. רציתי כאן ציטוט באמת שהוא מעיד על זה בצורה הכי ברורה. אחד מאבות הפשיזם כותב עוד ב-1909, 5 שנים לפני מלחמת העולם הראשונה, אדם שמי שמבין מתעניין באומנות היה פוטוריסט, שגם לזה יש חלק בפשיזם אבל לא ניכנס לזה, אדם בשם פיליפו טומאסי מרינטי מאיטליה, כותב ב-1909 כך, אני מצטט: אנו רוצים להלל את המלחמה, ההיגיינה היחידה של העולם. את המיליטריזם, כלומר הפשיזם הוא מיליטריסטי על פי הגדרה. אנחנו רוצים להלל את המיליטריזם. הוא אסקר, מיליטריזם מיליטרי, ג'יש. אוקיי. אנחנו רוצים להלל את המיליטריזם, את אהבת המולדת, את האידאות היפות המשליטות הרג. משפט נוסף שהוא מזכיר פה בציטוט הזה, הוא מזכיר גם שהפשיזם מהלל את הבוז לאישה. כלומר, הפשיזם לא רק שהוא מיליטריזם, הוא גם סקסיסטי, שוביניסטי מיסודו. למה? כי האישה נתפסת בפשיזם כשחקן שלא יכול להיות חלק מהשחקן הצבאי הזה. אז למה? אז איזה ערך יש לו? אין לו ערך. כלומר, זה גם כן חלק מאותו מניפסט פוטוריסטי שהוא בעצם עליו גם נשען הפשיזם בהמשך. אלה שני דברים שמשפיעים מאוד על הפשיזם. אז אנחנו לאט לאט, אני עוד אסיים, 5 דקות אני מסיים. ראינו כבר שהפשיזם הוא קודם כל לאומני קנאי שרואה את האומה ואת אחדות האומה כערכים עליונים, ובגלל זה פוסל
את המאבק המעמדי, את זכויות האדם, את הדמוקרטיה, זה דבר אחד. דבר שני, הפשיזם מהלל את פולחן המנהיג ככלי של גיוס, שפונה לרגש, כי הפשיזם אנטי-רציונלי, כלומר, שולל את התבוניות של האדם וטוען שהאדם הוא מיסודו פועל על בסיס של אינסטינקטים, כמו כל בעל חיים אחר. זה דבר השני. הדבר השלישי, שכתוצאה ממלחמת העולם הראשונה, המדינה הופכת להיות כלי מרכזי ואפילו הופכת לערך בשירות הפשיזם כמחוברת המדינה לאומה ולאחדותה. והדבר האחרון זה שהמלחמה עצמה נתפסת כערך שיוצר את האחדות. כי מה יותר, איך יותר קל, בטח אתם מכירים את זה גם ממקומות קרובים, אני מניח, ואפילו מזמנים קרובים, נכון? כשיש מלחמה, כולם צריכים לשתוק, לא צריך להפגין נגד, לא צריך לכתוב נגד, גם אם קוראים לך גדעון, ואתה צריך בעצם לגלות את האחדות המוחלטת של האומה, כי מלחמה היא מעל הכל. היא כלי וערך משום שהיא זאת שיוצרת את הערכיות, את האחדות של האומה שנתפסת כערך. עכשיו, מאחר ואין לי מספיק זמן, אני רוצה רק דבר אחד קטן להוסיף שהוא מאוד חשוב. הפשיזם בהמשך למה שכרגע אמרנו, אחד מהדברים שמאפיינים אותו זה שהוא רוצה לחסל, תשימו לב, לא את המעמדות אלא את התודעה המעמדית. כלומר, הפשיזם, מה שהוא אומר, הוא אומר את זה, ותכף אני אצטט ציטוט של אחד מאבות הפשיזם, אדם בשם דנונציו, אבות הפשיזם שלאחר מלחמת העולם הראשונה באיטליה, ומה שהפשיזם, וזה לא משנה על איזה פשיזם מדובר, כי חשוב להסביר שיש הרבה הבדלים בין פשיזמים. הפשיזם הצרפתי שונה מהאיטלקי, שונה מהגרמני, מהספרדי, הפורטוגלי וכן הלאה. אבל אם אני מנסה כאן לדבר על דברים שמשותפים לכל התנועות הפשיסטיות, כולל כאלה שקיימות גם בימינו, אבל צריך לזכור שהפשיזם, עוד פעם, בשם אחדות האומה, לא רוצה לחסל את המעמדות, לא רוצה לחסל את הרכוש הפרטי, לא רוצה לחסל את הניצול המעמדי, הוא רוצה לחסל את התודעה המעמדית. כלומר, שלא תהיה מלחמת מעמדות, שיהיו מעמדות בלי מלחמת מעמדות. איך בין השאר הוא עושה את זה? ואם היה לי זמן, הייתי מחבר את זה למשהו שאנחנו מכירים בארץ שקוראים לו ההסתדרות. אבל אין לי את הזמן לעשות את זה. אבל איך הוא עושה את זה? הוא ממציא, הפשיזם המציא מנגנון חדש של התארגנות, של כאילו התארגנות של עובדים. אני אסביר למה כאילו. וזה נקרא קורפורציות. קורפורציה זה מושג שיש לו הרבה נגזרות, וזה לא בהכרח פשיסטי. טראוניה. אבל הקורפורציות הפשיסטיות, על מה הן מבוססות? וכאן אני רוצה לצטט באמת, מתוך משהו שכתב פנונציו, לא דנונציו, סליחה, עוד ב-1919, והוא כותב כך, שנייה, וזה מתוך מצע לפעולה שהוא כותב ב-1919, הוא כותב כך, אני מבקש לפתור את בעיות הרכוש הפרטי ואת בעיות הייצור. התוכנית היא חברה שמאורגנת על פי דגם קורפורטיסטי. המדינה, רגע אני מדלק כי זה פחות רלוונטי, רק שנייה, השאיפה היא לארגן מחדש את המערכת הפוליטית ולבנות שיטת ממשל המבוססת על חלוקת עבודה, בעלת אופי אריסטוקרטי, שכאשר אני מכנה, עכשיו מתייחס לסעיפים, סעיף ראשון, סעיף 5, לארגן את האוכלוסייה במסגרת של מעמדות אורגניים במרכאות, סעיף, אני אסביר את זה, סעיף 6, לארגן את המעמדות בקורפורציות, סעיף 7, להעביר לידי הקורפורציות את האחריות לנושאים החברתיים. מה זה בעצם מעמד אורגני? מעמד אורגני, המבנה הקורפורטיבי, מה שנקרא, זה כאשר יש התארגנות של כל מי שהוא חלק מתהליך הייצור. הפשיזם עושה הבחנה במה שהוא מכנה הון פרזיטי והון יצרני. הון פרזיטי זה הון הפיננסי, בגדול. הון יצרני זה כל מי שלוקח חלק בתהליך הייצור. אבל תשימו לב, מי זה כל מי שלוקח חלק? פועלים. זה לא פועלים, זה הפועלים והמנהלים ובעלי הבית ובעלי העסקים. כלומר, הקורפורציה היא חלופה, היא אלטרנטיבה להתארגנויות של עובדים כדי לחסל את ההתארגנויות של העובדים. הקורפורציה הפשיסטית מבוססת על כך שבאותה קורפורציה יושבים ביחד
בעל המפעל, המנהלים של המפעל, עד העובדים הכי זוטרים של המפעל. ודרך אגב, כולם חייבים להיות חלק מזה. מישהו לא חלק מזה, מאבד את... הוא אפילו יכול לאבד לא את, את פרנסתו. לא יכול להיות חלק מהחיים. נכון. עכשיו, מה הרעיון פה? הרעיון פה בעצם ליצור הקורפורציה, תשימו לב, היא בדיוק ההפך מתודעה מעמדית. אם אתה פועל פשוט, נקרא לזה, ואתה יושב בערב בישיבת קורפורציה עם בעל המכרה, נניח שאתה קורא שעובד 15 שעות ביום, בלי זכויות כמובן, ואתה בערב מחויב להגיע לפגישה של הקורפורציה, ששם יושב בעל המכרה שלך. הרעיון הפשיסטי היה ליצור את האחדות ביניהם, כלומר ליצור תודעה משותפת של אותו קורא כדוגמה, או אותו פועל במפעל. מכרה דניאל מנג'ר. ויחד עם המנהל ועם הבעלים שלו, כדי לחסל תודעה מעמדית של ארגוני פועלים שנאבקים נגד המעמד המנצח. והמבנה הקורפורטיבי הזה הפך להיות חלק יסודי מהפשיזם, גם כדרך של חיסול המאבק המעמדי, דרך של חיסול התודעה המעמדית, ודרך של יצירת תודעה על מעמדית בעין לאומנית. זה חלק גם כן מה שהפשיזם לסוגיו השונים עשה, כדי לבנות את עצמו, ובאמת איפשהו שלט הוא הצליח לעשות את זה במידה רבה. אפשר לראות את זה גם בסרטים, בספרים שנכתבו וכן הלאה. טוב, אני חושב שאני אסיים בזה. תודה. תודה. הדוגמה שבדרך כלל נותנים זה מגרש כדורגל. שבמגרש כדורגל, אחד מהדברים שגוסטב לבון וסורל בעקבותיו, הפשיזם, לאחר מכן הפשיזם, מה שמכנים פעם עם הפשיזם הבשל, עושים, זה באמת, זה כמו שאמרנו, לפנות לאינסטינקט, טוענים שבעצם הפרט הופך לאנונימי. זאת אומרת, הפרט כשהוא נמצא באיזשהו שלם, מאבד את האישיות שלו, והופך להיות חלק מאותו עדר. עכשיו, מי שאוהב כדורגל, כמוני, והולך לאצטדיונים, יש מה שנקרא גל, wave, שהרבה פעמים, שזה מעניין, כי יש סרט שנקרא The Wave, שהוא מדבר בדיוק על סוג של עליית פשיזם, אבל מה זה בעצם אומר? אתה באצטדיון שיכולים להיות בו 100,000 איש, פתאום כולם קמים ביחד, אתה רואה כמו מין גל כזה שכולם קמים ביחד, וזה בדיוק העניין הזה של משתמשים בו הרבה פעמים כדוגמה של אינסטינקט, שהאדם מאבד את העצמיות שלו כשהוא נמצא במסגרת של המון. אבל זה לא להשתמש בעניין כדורגל, כן? לא, אני מדבר על דוגמאות של היום. אבל... לא, אבל אם אתם רוצים דוגמה היסטורית הרבה יותר מתאימה, תשימו לב לאיך הפשיזם מתנהל באמת. הדוגמה הבולטת ביותר שאנחנו מכירים, כי זה תועד, זה באמת ה... סליחה, שתי דוגמאות בעצם אני אתן פה. דבר אחד, שלא הזכרתי אותו פה בגלל קוצר זמן, זה העניין של למצוא שעיר לעזאזל. הפשיזם כמעט בכל מקום, לא כמעט, בכל מקום הפשיזם כדי ליצור את אותה תודעה לאומית, את אותה אחדות, מצא תמיד שעיר לעזאזל. זה יכול להיות היהודי בגרמניה או בצרפת גם כן. דרך אגב, מאוד מעניין, דרייפוס, אלפרד דרייפוס, שהוא עמד למשפט באשמת בגידה בסוף המאה ה-19, אחד בצרפת, נכון? אחד מאבות הפשיזם הצרפתי, אדם בשם מוריס ברס, באותה תקופה כתב בלי הפסקה טור בעיתון של הימין הקיצוני נגד דרייפוס. עכשיו, הוא אמר במפורש, אני לא יודע אם הוא שם או לא, זה בכלל לא מעניין אותי. אני יכול להשתמש בזה כדי ליצור אחדות לאומית, זה מה שמעניין אותי. זו דוגמה של שעיר לעזאזל, אנחנו ראינו את זה עכשיו במלחמה, במתקפה יותר נכון, הישראלית על עזה, שהם ממציאים שעיר לעזאזל, שעל בסיסו פונים לאינסטינקט הבסיסי של האדם, ואומרים, תראו, יש לכם פה סכנה, ותתאחדו נגדה. זה יכול להיות קבוצה אתנית או לאומית מסוימת, זה יכול להיות האויב הקומוניסטי, או כמו שמכנים, או התקשורת העוינת וכן הלאה. זה דבר אחד. ודבר שני שמאוד מאוד בלט
בגרמניה הנאצית זה כל המצעדים. המצעדים העצומים האלה, אני לא יודע אם כולם יצא להם לראות את זה, סרטים שבימה לני ריפטנשטל, שגם דרך אגב השפיע הרבה על הקולנוע לאחר מכן, המצעדים שיוצרים תחושה של אותה אנונימיות, תחושה של מצעדים עם לפידים, הולכים בשורות מסודרות, אלפי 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 אנשים. יש ספר מאוד מעניין שכתב מרקסיסט גרמני בשם ג'ורג' מוסה, שנקרא Nationalization of the Masses, הלאמה, אני לא יודע, נציונליזציה של ההמונים. שהטענה שלו שמה שגרם בגרמניה הנאצית לנציונליזציה של ההמונים, לתודעה כזאת, זה אותם מצעדים, על בסיס אסתטי הוא קרא לזה. אז כך שאלה שתי דוגמאות שאפשר היסטורית באמת להשתמש בהן. שרף, אפשר להירשם. תודה. השאלה שלי היא, החומר שהעברת או הניתוח שהעברת מבוסס בעיקר על תורדות, שזה מתורדות רעיון פשיסטיות, וזה פעיל. השאלה שלי היא אם עכשיו, בימים האלה, כאילו האדם העכשווי, הדברים נהיים יותר מורכבים. כאילו יש כמה שאלות, האם תמיד, למשל, קיים הסתירה בין הקפיטליסטים לבין הפשיזם? יכול להיות שיש סתירה כזאת בעידן המודרני, כי הקפיטליזם המודרני הוא יותר מורכב מהקפיטליזם של העידן ההוא. כאילו בתוך הקפיטליזם יש גם ניגוד אינטרסים. ואז קפיטליסטים שהם למשל תעשיות הנשק והנפט וכולי, יכול להיות שהם כן רוצים לדחוף פשיזם וזה מצוין. קפיטליסטים אחרים שהם מוליכים או שולטים בנתח אחר של השוק, יכול להיות שדווקא הם רוצים שלום. אני חושב שהמערכת החשבית היא הרבה יותר מורכבת ממה שהייתה 100 שנים קודם לכן, ולכן חשוב לנו להבין את הסתירות הפנימיות של המערכת הקפיטליסטית בכדי להבין קודם את התופעה הזאת. זה יעזור לנו לבודד אותה, לבודד איתה, זה יעזור לנו גם להבין איך אפשר להכניס. עכשיו, אותו דבר לגבי המדינה. המדינה המודרנית גם נראית יותר מורכבת מהמדינה של... כאילו, המדינה גם לא דבר אחד. המדינה היא הרבה פעמים היום. המדינה כוללת כל מיני מנגנונים שהמנגנון X לא דווקא רוצה מה שרוצה המנגנון Y. בתוכו, אותו, בתוך אותו ארוכה מערכת. ולכן יש הרבה סתירות שלאו דווקא, שלא צריך לצאת תמיד, לדעתי, צריך להבין, לא צריך תמיד להגיד את מה שאמרו 100 שנים קודם, שתמיד הקפיטליזם דוחף. נכון שפשיזם צומח בתנאים של קפיטליזם, אין דבר כאילו, זה א'-ב', תמיד צומח בעבירה של מאבק מעמדי ושל ניצול ושל שכבות עממיות בדוקאות ותודעה כוזבת וכולי. אי אפשר בזה שיצמח פשיזם, אבל בתוך המערכת הקפיטליסטית המודרנית יש הרבה יותר סתירות ממה שהיה קודם, צריך להבין את זה. אוקיי, קודם כל אני מעלה שאלות. קודם כל אני מבין שההרצאה שלי שם תעסוק יותר בסוגיות האלה, אבל בכל זאת לומר שני דברים. מרקס כתב בזמנו שהבורגנות היא מעמד שמפוצל בתוכו, אבל מאוחד נגד הפרולטריון. אני לא חושב שהדבר הזה השתנה. כלומר, הפיצולים והסתירות שאתה מדבר עליהם היו קיימים גם אז. אין שום ספק שהחברה של היום היא הרבה יותר מורכבת, בין אם אנחנו מדברים על מדינה, אנחנו מדברים על הקפיטליזם, אנחנו מדברים על כל היבט אחר של החברה במאה ה-21. אין שום ספק. גם את כל הדיון שלנו אנחנו התחלנו בכך שמרקס עצמו מדבר על הדינמיקה של השינויים בעידן הקפיטליסטי. כמובן שהוא לא חזה מה בדיוק יהיה 200 או 300 שנה או 500 שנה אחריו, אבל הרעיון הבסיסי אני חושב שלא השתנה. עכשיו אותו דבר אני חושב שגם היום לגבי הבנת הפשיזם, וזה מה שככה לדעתי גם ראוי להבין ולקרוא את דימיטרוב בין השאר. הפשיזם נולד כתוצאה מהסתירות שאתה מדבר עליהן אז והיום. הפשיזם מנסה בעצם להתעלות או ליצור, או לספק פתרון כוזב כמובן, שקרי, לאותן סתירות. עכשיו, גם בתקופה ההיא וגם בתקופה של היום, לא כל בעל הון... הסתירות הן לא רק בין מה שאתה אומר, לא רק בתוך בין המעמד הפועלים. בוודאי, על זה אני מדבר.
אבל אני חוזר ואומר, בגלל זה הזכרתי את הציטוט הזה של מרקס, שהבורגנות מפוצלת בתוך עצמה, זה א' ב' של התחרות בין בעלי און, אבל היא מאוחדת נגד נגד הפרולטריון. אני אתן תכף דוגמה, אני יודע שאין לי הרבה זמן, אז אני מאוד מאוד אקצר. אבל אני חושב שהדבר הזה, שם המשחק הזה, הוא עדיין קיים, עם כל המורכבות שאתה צודק לגביה. עכשיו, זה לא אומר גם אז, לא כל בעל און תמך בפשיזם. לא בסוף המאה ה-19, וגם לא אחרי מלחמת העולם הראשונה, וגם לא אחרי עליית הנאצים, למשל, בשנות ה-30. לא כל בעלי ההון היו גוש מונוליטי שחשבו אותו דבר, ממש לא. אנחנו מדברים על העניין המעמדי, לא על העניין הפרטני של X או Y. כשאנחנו מדברים על העניין המעמדי, הפשיזם, אתה בעצמך אמרת את זה, הוא בצדק, הפשיזם מתחזק וצומח ולצערנו גם לא פעם משתלט, כאשר בעלי ההון לא מצליחים להנחיל או להשליט את האינטרסים שלהם בדרך שכיניתי קודם במחאות הדרך הטובה. זה לא אומר שכולם יקבלו את זה, ברור שלא. זה דבר אחד. עכשיו, רק לתת דוגמה אחת, ובזה אני אסיים, לא, לא דווקא של פשיזם, אלא איפה, לתת דוגמה למה שמרקס אמר על האחדות, על הבורגנות שמפוצלת בעצמה בגלל התחרות והרצון ברווח, אבל מתאחדת נגד מעמד הפועלים. בסדר? אני אעמוד כאן, לא רואה אותם. בשנות ה-80, לא רק בשנות ה-80, כמה שנים טובות, היה מאבק באנגליה בין שני בעלי הון ששלטו בתקשורת האנגלית. אוקיי? ששלטו ברוב רובה של התקשורת האנגלית הכתובה, וגם לא רק הכתובה. אחד זה היה רוברט מרטון, האוסטרלי, והשני היה מקסוול, לא זוכר את השם הפרטי שלו. עכשיו, שניהם היו בעלי הון, שניהם היו עיתונים, שנאה אישית גם, תחרות כמובן, כל אחד רצה להרוויח יותר. מרדוק היה חבר במפלגה השמרנית, מקסוול היה חבר בלייבור. עכשיו, זה לא היה לייבור של טוני בלר, זה היה לייבור שהיה לו סעיף 4 במצע שקרא להלאמת הרכוש הפרטי. הוא אף פעם לא עשה את זה, אבל הוא בדרך כלל לא עשה את זה, אבל קרא לזה, ושם היה הוא כזה בעל און. למה? כי זה היה חלק מהתחרות בין שניהם, אוקיי? אבל הם היו מאוחדים כשזה הגיע למשל לסיפור הפנסיות. כשזה נגע לסיפור הפנסיות של העובדים, לא הייתה ביניהם סתירה. הם היו מאוחדים יפה מאוד לדפוק את הפנסיות של העובדים. עכשיו, זו דוגמה מאוד מאוד קטנה, יש דוגמאות אחרות. אבל זה כדי להמחיש שעם כל הסתירות שיש גם בתוך המעמד השליט, בקרב בעלי ההון, בסופו של דבר בתנאים מסוימים, לא בכל תנאי, בתנאים מסוימים רובם ככולם יעדיפו לשתף פעולה נגד הפרולטריון, מאשר להמשיך להתחרות אחד השני. אני יודע. אבל השאלה היא לגבי הפשיזם. על זה אני מדבר. לא, זה שונה. אם הפרולטריון זה לימים רגילים. בתנאים של פשיזם, אני לגבי תופעה של פשיזם, או בצמחת הזרים של פשיזם, אני לא חושב שהניתוח הזה תמיד, כי יש גם סתירה בתוך העניין הזה, כי כמו שאמרתי קודם, קפיטליסטים מסוימים הם רוצים מלחמה, הם מרוויחים מהמלחמה, הם שולטים מהמלחמה. נכון, ואחרים לא. אבל אחרים לא, אחרים דווקא המלחמה הורסת את העסקים שלהם וגודלת אותם. נכון. זה המורכבות שאני מנסה ככה, למה אני מנסה לכוון לשם? כי אנחנו בתנאים שלנו מנסים לחפש כל בן ברית או כל כוח שאנחנו יכולים לגנץ אותו למערכה הזאת. בסופו של דבר, הכוחות האלה הם יכול להיות בעלי ברית שלנו בנקודות מסוימות נגד התופעה הזאת של פשיזם. אוקיי, אני לא מסכים איתך כל כך, אבל... גם אני לא ניתן דעה שלו, אני זה רק מעלה את נושא לדיון ככה כדי להבין אותו יותר לעומק. זה הבנתי, זה איסם עושה כזה. אני חייב להגיד משפט שאתם לא הייתם בהתחלה, אולי זה יהיה משלים לך. אורי, אולי יש עוד חברים שרוצים להתרכז לשקול, להגיד, להתנגד, לתמוך בשארה, לתמוך בשארה. אז יאללה, אורי. הציון של הניכור, ציטוט שהבאת מתוך המניפסט הקומוניסטי של מרקס ואנגלס כניכור לקרקע גידול רעיוני של המחשבה הפשיסטית, יש בה משהו שהוא לא פותר את השאלה במלואה. ניכור לא במובן המרקסיסטי, זה לא הניכור במובן המרקסיסטי שדיברתי עליו, ניכור תודעתי. זאת אומרת, ניכור, גם במובן המרקסיסטי וגם במובן שציינת עליו, זו תופעה שהיא בלתי נפרדת מחברה קפיטליסטית ומערכת של יחסי צורות קפיטליסטית. נכון. לכן, אם אנחנו מעמידים את הפשיזם ואומרים שהניכור הוא אחד העשר... הוא מסמוע התנועה בריטירה. שה... בריטירה.
שהניכור הוא אחד הדברים שמצמיחים מתוך הפשיזם, הוא אחד מהיסודות שמאפשרים פשיזם, אז אנחנו צריכים לשאול למה פשיזם לא תופעה קבועה ובלתי משתנה של החברה הקפיטליסטית. כשאנחנו בודקים 300 שנה של התפתחות קפיטליסטית, אנחנו רואים שהפשיזם הוא היוצא מן הכלל, הוא לא המאפיין הקבוע. אז הקפיטליזם מאוד נוח להתנהל ברפובליקה בורגנית, דמוקרטית, משחק פרלמנטרי בחור. הרגע בו היא לוקחת, בעלי ההון לוקחים ושומרים את השיטה הזאת כדי להחליף אותה בפשיזם, זה הרגע שמעניין להסביר אותו. פחות את הארכיאולוגיה של האידיאולוגיה הפשיסטית, מה סורל כתב, מה כתבו במניפסט הפוטוריסטי, להסביר את רגעי המשבר. ופה דימיטרוב, שאתה התחלת מזה שאתה אומר שיש ביקורות עליו, למרות שלא הבאת את הביקורות מפורש, פה הוא נותן לנו הסברים שמשכנעים. תסתכל למשל על יוון של ימינו. יוון היא תנועה נאונאצית, השחר הזהוב, שהיא קיימת משנות ה-80. בשנות ה-80 היא בלתי משמעותית בפוליטיקה, בשנות ה-90 היא בלתי משמעותית בפוליטיקה, בשנות ה-2000 היא בלתי משמעותית בפוליטיקה, אפילו לפני 6 שנים היא בלתי משמעותית בפוליטיקה. מתי היא הופכת להיות כוח שמקבל 10 ו-11 ו-12% מהקולות? כשיש משבר קפיטליסטי בינלאומי שמכה ביוון, כשיש 30 שביתות כלליות בתוך 5 שנים, כשיש 1.5 מובטלים במדינה של 11. אמרו, מזה אני התחלתי, ואני מתפרץ את דלת פתוחה, אין שום ספק. מה שאתה אומר זה בדיוק מזה. מזה בדיוק אני התחלתי. כלומר, אוקיי. מזה בדיוק אני התחלתי. המשברים, הניכור הזה, וזה מה שפספסת פה אולי, הניכור הזה שדיברתי עליו, הוא לא סטטי. הוא לא נמצא על איזשהו פס קבוע, ואז אתה היית צודק. אני צריכים לשאול את עצמנו למה תופעות כאלה פשיסטיות, ודרך אגב, גם יש חלופות לפשיזם שיש בהן חפיפות מסוימות, סוגים מסוימים של תנועות דתיות למשל, אבל שחלקם נזכיר הערב. אבל... אולי עוד שתי הערות, אז... אחד זה שמה תמיהה אותי ההערה שלך שהמדינה היא תופעה מודרנית. במחשבה המרקסיסטית אנחנו מכירים את הקביעה שאומרת שמדינה היא משהו שמאפיין כל חברה מעמדית. כל פעם שהחברה מתחלקת למעמדות צצה המנגנון הזה שנקרא מדינה שנמצא מעל החברה ככלי בידי המעמדות השליטים. שלטון, לא מדינה. שלטון ומדינה זה לא אותו דבר. המדינה יש הגדרות. בחיבור של אנגלס מוצא המדינה, המשפחה והקניין הפרטי, הוא כינה את זה מדינה והוא היה מאוד משפחה של מדינה. אפשר להתווכח עם אנגלס, אבל זה דורש איזשהו מהלך יותר מאשר לזרוק את זה כמשפט. אם תיתן לי שעה, אני אעשה את זה בשמחה רבה. רק להגיד לך במילה אחת. לגבי הנקודה של... לגבי הנקודה ששרף העלה, האם בתוך מעמד בעלי ההון, האם בתוך הבורגנות, ישנם אגפים שונים שיש להם מומנטים פוליטיים שונים, צריך לזכור שיש חלקים במעמד בעלי ההון בישראל שהם לא ססים עליהם מלחמות. יש את דוב לאוטמן, הבעלים של תעשיית דלת הטקסטיל ותעשיית אחרות. והוא חושב עצמו איש שלום ושם מודעות בעיתונים של יוזמות שלום, כי באמת השלום עם ירדן וההסכמים אוסלו היטיבו איתו, העביר את כל המתפרות שלו מהגליל לירדן ומירדן אחר כך גם לאסיה, כי שם אפשר לנצל יותר טוב. אז כן צריך לזהות שבתוך מעמד בעלי ההון ישנם אגפים שיש להם כן אינטרס בהתנגדות למלחמה. צריך להבין שכשדוב לאוטמן מדבר על שלום... השאלה היא אם השלבות הבורגניות מקומות, בכל זאת. לא, זה יותר מזה. זה גם יש משחק בתוכם, טוב, אני אסיים. קודם כל, אם הייתי רוצה להתייחס לכל מה שקוראים בשרף... הישאם, סליחה. לו, אז כמו שאמרתי קודם, זה דברים שאתם כולכם מוזמנים להגיע לקורס שלי על הפשיזם באוניברסיטה, שנמשך סמסטר שלם. לצערי, אין לנו פה סמסטר שלם, אז כך שבאופן טבעי, בירושלים. אז כך שבאופן טבעי... חבל שאין לנו. אז נכון, אז כך שבאופן טבעי יש הרבה מאוד דברים שבוודאי לא יכולתי לעסוק בהם. גם מה שכן אמרתי ולא עלה פה לשאלות, אם הייתה לי אפשרות הייתי מבקר את עצמי, אבל כי על פני השטח רוב הדברים, אבל רק להגיד שני דברים קצרים בהחלט. קודם כל לגבי המדינה, יש לי חדשות בשבילך, לא בהכל אנגלס צדק, מצטער אם אני כופר בעיקר. אם היה לי זמן גם הייתי מסביר מה זאת מדינה ואיך ראוי להגדיר מדינה. מדינה זאת ישות מודרנית. הפוליס היווני לא הייתה מדינה. זה נקרא בתרגום חופשי עיר מדינה, זאת לא מדינה. הרספובליקה הקריסטיאנה של ימי הביניים זאת לא מדינה. עיר המדינה של הרנסנס, מה שנקרא, זה לא מדינה. אפילו הממלכות של תחילת העידן המודרני והנסיכויות שמדברים עליהם אנשים כמו תומאס אובס וכן הלאה, זה עדיין לא מדינה. מדינה, אלה שהולכים הכי אחורה טוענים שהמדינה נולדה בהסכמי וסטפליה 1648 וגם הם במיעוט, אוקיי? אז זה עוד פעם, היה לי את הזמן, אז הייתי כמובן מרחיב יותר, אין לי.
עכשיו לגבי העניין של מה ששרף אמר וגם אתה, המאבקים בקרב בעלי ההון עצמם, בוודאי, בוודאי שזה נכון. השאלה לא רק מה ש... אני מסכים מסמים אלה שקובעים, אלא השאלה היא גם בתוך בקרב בעלי ההון עצמם, מה טיב המאבק בנסיבות מסוימות. לא רק מי שולט במאבק וקובע ומי מנצח, אלא מה טיב המאבק. עכשיו, העובדה היא למשל, בגרמניה הנאצית, מי שבניגוד למה שהרבה פעמים אנשים לא יודעים את זה, בניגוד למיתוס שמדבר על המונים שכאילו מתוכם המונים שנתנו להיטלר וכנופייתו את הכוח, מי שתמך בהיטלר היו התעשיינים. התעשיינים הגדולים. אז זה אומר, אז בוודאי שהיה את רוטר רטנאו, שהיה מהתעשיינים, נכון, שהיה אחד מהתעשיינים הגדולים, היה שר התעשייה בוויימר, והיה יהודי, ולא תמך בהיטלר. אבל זה לא מה שמעיד על הכלל. כלומר, וכנה לגבי מה שקורה היום באמת בארץ, הזכרת את דוב לאוטמן, יש אחרים. זה באמת עניין של אינטרסים, השאלה מה טיב המאבק ביניהם. והשאלה, ובזה אני באמת מסיים, כאשר האדון ברוש היה, איך קוראים לו, שהיה יושב ראש התאחדות התעשיינים? שרגע ברוש, לא, אני מדבר לפניו, עודד טירה. כשעודד טירה היה יושב ראש התאחדות התעשיינים, והייתה שביתה בנמל אשדוד, מה הוא הציע, אתם זוכרים? הוא הציע להכניס צבא כדי לשבור את השביתה, כולל לשלוח חיילים שיעבדו במקום הפועלים. אז בוודאי שהיו כמה קפיטליסטים שיצאו נגד זה, בקושי שמענו אותם. בקושי שמענו אותם. כלומר, יש פה, ועוד פה, דוגמאות נורא קטנות, אבל... טוב, אין לי את הזמן.